ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לאירוע. ידידי היקר, פרופסור דניאל זייפמן, יושב ראש ההנהלה האקדמית של הקרן, וגם הבוס שלי לשעבר, ביותו נשיא מכון ויצמן. ידיד מאוד יקר נוסף, פרופסור יוסי מקורי. האמת היא שחשוב לי שהוא יהיה פה, באופן מיוחד, כן, הוא פה. יושב ראש ות"ת, עדיין, ועל זה עוד מעט. מר יוגב גרדוס, המונה לתקציבים במשרד האוצר ואנשיו, והרוחת המיוחדת שלנו ערב שאינה כאן, ואני מניח שנראה אותה בזום, בווידאו, פרופסור הלגה נובוטני מהאתה בציריך, שהייתה נשיאת ה-ERC ושימשה כיושבת ראש הוועדה המדעית המייעצת של התוכנית הזאת, תוכנית מפץ. בפתח דבריי, אני רוצה להודות לפרופסור זייפמן, יושב ראש ההנהלה האקדמית של הקרן, דניאל יקר, קשה לחשוב על מישהו יותר מתאים ממך לתפקיד הזה בימים האלה במיוחד. עבודתך המסורה, יכולותיך הנפלאות וחזונך מרחיק הלכת הם שהובילו להקמתה של תוכנית מפץ, אחת התוכניות החשובות והמשמעותיות ביותר שהוצאו לקידום המדע הישראלי. ואלוהים שבשמיים יודע, וגם אחדים מאיתנו כאן, על התוכניות הנוספות שרקחת, גם הן חכמות ומשמעותיות ביותר, ושאת תרומתם למדע הישראלי עוד נזכה לראות בשנים הקרובות. מענקי המפץ כשמם כן הם, ניתנים עבור מחקרים פורצי דרך של ממש, וזאת לחוקרים שכבר הוכיחו את עצמם בקדמת הבמה העולמית בשטחם. ובדומה למענקים של ה-ERC, גם אלה כבר עכשיו הפכו ליוקרתיים ומבוקשים ביותר, ומן הסתם הזכייה בהם תתנוסס בגאון על קורות חייהם של הזוכים המאושרים. לכן ולכם, 24 מופלאים שאנו מוכירים הערב, אני מבקש להביע את הערכתי העמוקה. אתם מייצגים את פסגת המצוינות המדעית הישראלית. מחקריכם עוסקים בנושאים מגוונים מחזית המדעים כולם, מפענוח תעלומות החיים וצפונות היקום, ועד להתמודדות עם סוגיות חברתיות, כלכליות ומשפטיות וחינוכיות מורכבות. ושלכם נבחרו מתוך הרבה מאוד הגשות מבריקות. ההצלחה בהם מבטיחה לא רק לקדם את הידע האנושי, אלא גם לפתוח אופקים חדשים בתחומיכם עם פוטנציאל להשפיע על חיי היומיום והעתיד של כולנו. על כך ראוי לברך עליכם את ברכת החכמים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם. ברכה מסורתית זו מבטאת את ההכרה בגודל המתנה שניתנה לאדם, היכולת לגלות ולהבין את סודות הבריאה ולקחת חלק בתיקון עולם. בעבודתכם המדעית אתם ממשיכים מסורת עתיקה של חקר וגילוי תוך שימוש בכלים מודרניים לפענוח תעלומות היקום, לקידום התרבות והרוח ולשיפור החברה באנו חיים. אני מאחל שתמשיכו להאיר את דרכנו בחוכמתכם ושמחקריכם יובילו לתגליות משמעותיות לטובת כולנו. אנו מתכנסים היום כאשר המדע הישראלי ניצב בפני אתגרים מורכבים ביותר מבית ומחוץ. הלחצים הכלכליים והפוליטיקה מבית לצד איומי חרם אקדמי מבחוץ מדגישים את חשיבותו של האירוע הזה. ואי אפשר שלא לזעום ולהזדעזע ממה שנודע לנו רק הבוקר. החלטתו המבישה של שר החינוך שלנו, שאולי מן הראוי לקרוא לו שר החינוך מחדש, לקטוע בעודו באיבו את שירותו של פרופסור מקורי כיושב ראש ות"ת. בעגה הרשמית השר החליט פשוט לא לחדש לו את המינוי לקדנציה נוספת. שנייה, דבר שמקובל אגב מימים ימימה. יוסי מקורי נמצא בעיצומם של מהלכים חשובים ביותר בהתוויית דרכם ומימונם של ההשכלה הגבוהה והמדע בארץ, תוך שהוא נאלץ להילחם יום יום, ואני מכיר את זה מקרוב כי אני שכן שלו בבניין, לא בבית, בעבודה, בקיצוצים ובהצרת צעדים. מדוע לשחרר איש כל כך מצוין כעת? התשובה הברורה היא הרצון בשליטה כוחנית מוחלטת בות"ת וגם במל"ג, כדי לחופף את המערכת על פי רצון השלטון. אי אפשר לנסח תשובה זו טוב יותר מניסוחה המבריק של חברה נוספת בממשלתנו, שאמרה, אומנם בהקשר אחר, מה שווה הוות"ת אם אנו לא שולטים בו. הייתי יכול לשיר כאן שירי הלל נוספים לפועלם השערורייתי של חברים אחדים אחרים בממשלה הנוכחית,
אך אם נשאר לרגע בשר החינוך, הרי שחייבים להזכיר גם את ניסיון ההשתלטות העוינת על הספרייה הלאומית מעט אחרי כניסתו לתפקיד. זו אותה פנינה מפעימה של הרוח והתרבות של העם היהודי וגם של המיעוטים הגרים איתנו כאן. גם את הספרייה הלאומית, כמו את המדע וההשכלה הגבוהה, חייבים לשמור מכל משמר ולתמוך בהם ציבורית וכספית באופן נחרץ ומתמיד. ומכיוון שכבר הזכרנו את ימינו אלה, ואם נתרחק לרגע מענייני המדע והתרבות שעליהם אנו אמונים, יש לחזור ולומר שוב ושוב ושוב שהימים הם באמת ובתמים קשים מנסו. המכה הנוראית והבלתי נתפסת של השבעה באוקטובר, החטופים, ההרוגים, הפצועים, המלחמה בדרום, המלחמה בצפון, הטילים והיירוטים, החיסולים, הניטרולים וההפצצות, הנעקרים והמפונים שבתיהם ועולמם חרב עליהם, ההפיכה המשטרית שממשיכה במלוא העוצמה, ניסיונות ההשתלטות על המדע, האקדמיה, התרבות והחינוך שגם הם בעיצומם, ושוב החטופים שמאה ואחד מהם עדיין נמקים בעזה ואין רואים סוף לאימה שבכך. גבירותיי ורבותיי, אל לנו רק להתפלל שישובו או לקוות שנראה אותם כאן. עלינו לפעול ולהיאבק כל אחד ואחת כפי יכולתו או יכולתה כדי לגרום למי שבידיהם ובהחלטותיהם הדבר להביא לכך שהם ישובו. וזה אפשרי. תפילות ותקוות לבדן לא תעשינה את העבודה. ובהקשר הזה, אלה מאיתנו שמכירים את הזוכים שלנו היום יודעים שלצד היותם חוקרים מבריקים ומקוריים, רובם הגדול ניחן גם באישיות חזקה, קורנת וייחודית. כמה טוב היה אילו גם במנהיגינו היה דבק ולו חלק משלל תכונותיהם. חוכמה ובהירות מחשבה, ידע רחב ומעמיק, חשיבה ביקורתית נקייה, כושר מנהיגות, כושר ניתוח חד, יושר אינטלקטואלי וחתירה עיקשת לאמת. וכן, גם אמפתיה אנושית ואהבת האדם לא יזיקו. הלוואי. לסיום, הבה נמשיך לתמוך, לעודד ולקדם מחקר מדעי חדשני בישראל, במדעי הטבע, במדעי הרוח והחברה, לתמוך בחינוך ובתרבות, וכל זה בידיעה שהידע והחדשנות שאנו מייצרים הם המפתח לעתיד טוב יותר, לא רק עבורנו, אלא עבור האנושות כולה. תודה רבה, מזל טוב לזוכים וערב טוב.